Oh putain! Vittu mulle annettiin, vittu, vittu! Jaa, come on, someone! Sam. Fuck you! Ei, jos po cluster, jos lemme show slot lase. Ei, liita. Oh my god. הם נחמים גם בובו. היי, כן כן, קיבלתי קיל קונפירם. אוי, בלזיבל, יחי נשמע. הנה, הוא רץ בתוך הגז עכשיו, הוא פה. יפה מאוד. תראי, תראו. אני מתקן! אני עם... רגע. כמה, הוספיטל עדיין. היי! אני לא ראיתי אותם. גם זה, חטל נפוח, אז... בואו נעבור את החומה, בואו נעבור את... האמת שלא. הרפתי לאחד. אוי, יש עוד אחד על הגג. על הגג? יואו, הייתי כזה עקור. שיהיה רכב. היי! סייד! וואט? האו? איזה פייק. רץ, רץ, רץ. הוא שבור, הוא שבור, רץ עליך? שיט, שיט, שיט. באמצע הוא בדאון, בפנים. נשאר, נשאר עוד אחד. Oh my god, I'm so fucking... יאללה, שנוב, נוב, נוב! אה, הוא מחי... יופי. הנה הוא שם. אה, וואו. יש שם... לא, לא, הוא עכשיו עושה עוד שרים מחצי קיר. אוהו, זה סטייל כאן קול אאוט ל... יאה, כן, נאו. דאון. אוהו! איזה גבול. You're such a bastard! כן, ממש.